בנט, בוא שנייה. מה אנחנו עושים פה? אני מנסה להבין את הרגלי האכילה של בנט. זה פשוט. הוא לוקח פיצה משפחתית, ושופך מלא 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 קטשופ. ואז הוא נוזל ונוזל ונוזל מכל הכיוונים. לעומת זאת הוא מאשים אותנו שאנחנו אוכלים פיצה עם ביצת עין, ולא שמים קטשופ. ושאר התוספות לא חשובות? משהו כזה. כרגיל, איזה שטויות, פשוט שטויות, לא יאמן. למה לא לאכול אחרת? למה לא להזמין את שאר התוספות שיש בתפריטים השונים? טונה, תירס, פטריות, אנשובי, בולגרית, זיתים, בצל, גמבה, חציל, ואז אתה יכול ליהנות מכל הטעמים שיש. אז למה לשים אך ורק קטשופ? תבין שרק הדבריאנים וסיירת מטכ"ל אוכלים ככה. שנה שעברה כשהייתי בי"ב נוספו 30 סוגים, יותר מ-30 סוגים של תוספות. ומתוך כל התוספות הללו והטעמים, רק 4 לא קשרות כלל. ואלה 4 תוספות מאוד מיוחדות. אז יש לנו מסקנה ראשונה. בנט האח, אוקיי? אוכל פיצה? כן. אז הוא לא יודע לאכול פיצה. טוב, אז כנראה שבשביל להיות חבר של בנט צריך להיות דבריאני. מה קורה היום בעולם בעניין הזה? אז הנה, רק בצרפת בשנה שעברה הייתה חברת פיצה גדולה שרצתה לשווק 10,000 תוספות חדשות בעולם, אבל רק 900 בצרפת. אבל שם יש לזה ביקוש, והנשיא יכול להתקשר לחברה בעניין ולהגיד לה, סליחה, הצרפתים אוהבים פיצה, אתם לא יכולים למנוע מאיתנו תוספות. זה לא מה שעשה שר הכלכלה שלנו. בוודאי שזה לא מה שהוא עשה, כי כאן מורידים את יוקר המחיה פי 4, אבל לא את מחיר הפיצה. מסקנה שנייה, שר הכלכלה לא מבין בפיצה.